רבקה, אני צריכה ללכת. כבר? תשארי עוד קצת, דינה, תראי כמה נחמד כאן. תראי איזה יופי. הציפורים, באמת, מאוד נחמד פה. אבל מה לעשות? את יודעת, בבית יש לי כל כך הרבה בעל. סליחה, עבודה. הלוואי והיה לי בעל. ניו, תלוי איזה בעל. בעל שעוזר, לא מלכלך. אל תתלונני. את לא יודעת כמה קשה הבדידות בלילה. נדמה לי שזה בעיקר בגלל שאת מתעוררת באמצע הלילה. ואחרי זה את לא מצליחה שוב לרדם. מה שאת בעצם צריכה, רבקה, זה גבר שיוציא אותך בערב מהבית, נגיד ריקודים בדיסקוטקה. ואחרי זה את כבר תשני טוב. מה את דורכת לי כל הזמן עלי הבלות? די, מספיק כבר, תפסיקי. ואת תפסיקי להיות כל כך רגישה. בגלל זה את מתקשה ליצור קשר, ולא רק עם גברים. תגידי, חוץ ממני, כמה חברות יש לך? את לא מחוברת. את תקועה בעבר. רבקה, תאמיני לי שאני רוצה את טובתך, ואני מאחלת לך מכל הלב שתפגשי מישהו נחמד. להתראות. יוסי? רבקה, אני הכרתי אותך מיד. את לא השתנית בכלל. יוסי, אל תגזים. יפה כמו תמיד. מה איתך? כמה זמן לא הדראינו? 4 שנים, אני חושבת. עברו כבר 4 שנים. יש לך מישהי? כן, ולא, תלוי. פירוש? איך שמסתדר לי, פעם מסתדר לי לצאת, פעם לא, אני נורא עסוק. מה איתך? את יוצאת עם מישהו? בעצם גם אצלי זה תלוי. תראה, בעצם במשך היום אני עסוקה, הכל בסדר. אבל בערבים זאת הבעיה. סתם, פשוט בא לי לצאת לפעמים בערב ולא תמיד יש לי מי. היית רוצה לצאת איתי לפתור? אם אפשר, הייתי שמחה. לא כיומן. תני לי לראות מתי אני פנוי. אני רואה שביום שלישי אנחנו נוכל לצאת, אבל זה יוצא בעוד 30 יום. טוב, אני רואה שאין לך כל כך זמן בשבילי. תאמיני לי, הייתי נורא רוצה לבלות איתך. אני כל כך עסוק בזמן האחרון. תני לי אבל לבדוק עוד פעם. זמן נוסף. אני רואה שנוכל להיפגש ביום חמישי הבא. אז קבענו? יום חמישי? אני חושב שכן. ארים עליך טלפון לפני השעה 8, ואבוא לקחת אותך, ואנו נבלה על הכיף כיפק. ביי!
השעה 8 עברה מזמן. הוא כבר לא יתלפן. הוא כבר לא יצלצל. הלו? כן? אם הדחורים מאוד מציקים, תועיל רק קליניקה פלאים. מספר הטלפון... אני כבר לא רואה. לא רואה מרוב הערוצים בטלוויזיה. לא, לא. לא אקח שוב. לא כדאי. מה יהיה אם מתעורר בשלוש בלילה? זה בית החדות של מוישה מניו יורק. בעוד שעה יצלצל גם האח שלו מקנדה. כל לילה מקבל השכן טלפון. רק אליי אף אחד לא מטלפן מחוץ לארץ. כל כך בא לי לדבר בלילה. הלוואי שיהיה לי דואר מטל. איך הצגתי את עצמי? דינה? לא, אני דנה. דנה. ואני בת 23 וחצי. זה קל לזכור. אז הכרתי את אהבת חיי. אוף, שוב אי אפשר להתחבר לאינטרנט. בטח. מלא זקנים, לא מצליחים לישון, נדחפים לאינטרנט, ואותי דוחפים הצידה. שקיעה 681, הקו תפוס, נסה אחר כך שנית. מתי זה אחר כך? אפילו באינטרנט לא נותנים לי לפתוח את הפה. טוב, עכשיו תשגיאות. שגיאה 681, שגיאה 2003, תקלה בחיבור, כמה שגיאות, ואני עוד צריכה לאשר אותן. שגיאה 1,500,000, אתה בכלל לא מחובר. זה מה שאומרים לי הילדים,
אמא, את כל כך לא מחוברת. הלוואי שאקבל תומך אנושי ונחמד. ברוכים הבאים למרכז התמיכה. לקבלת תמיכה מיידית, נא להיכנס לאתר הסיוע המעולה שלנו באינטרנט, www. מה? איך אני אכנס לאתר התמיכה הנהדר שלכם באינטרנט אם אני לא מצליחה להתחבר לאינטרנט? אפשר לקבל תמיכה גם באמצעות פנייה ופקס, או שתשאירו את הפרטים שלכם ואנו נחזור אליכם תוך שעתיים. נציג השירות יעזור לכם ברגע שיתפנה. סליחה על ההמתנה ותודה על הסבלנות. להזכירכם, פרטים מצפים לכם באינטרנט, אז תיכנסו לדור האלקטרוני שלכם ותתחילו להגיע. הלו, שמי יוסף, במה אני יכול לעזור? הלו, הלו, יש שם מישהו? הלו? כן, בן אדם אבוד, אתם לא מאפשרים לי להתחבר לאינטרנט. איך קוראים לך, גברתי הנכבדה? דינה, דנה. לא, אני רבקה זילברמן. תראי גברת רבקה, אצלנו הכל בסדר. אני אקרא לך את ההודעות. שגיאה 681, שגיאה 2003, שגיאה 1,500,000. מה, אתה צוחק ממני? לא, לא, בכלל לא. אחד מצחיק אותי ו... באמת, מה אומרת שגיאה 1,500,000? שאני בכלל לא מחוברת. את רואה גברת רבקה, את צריכה פשוט לחבר את הטלפון למחשב. אני בדקתי, אני מחוברת פיקס אליי. אז אולי קבע טלפון שלך תפוס? אבל אני הרי מדברת איתך. את לא הבנת, כל פעם שאת מתחברת לאינטרנט, בדיוק מישהו מטלפן אלייך, בטח מחול. מחוץ לארץ. לא, אין סיכוי, אין סיכוי. אני כבר יודע. בטח אתה קולי שלך מלא, מלא מאוד. הלוואי, הלוואי. אבל אתה קולי שלי ריק, ריק, ריק. את בטח לא מחוברת, ואל תתעצבני. דברי אליי בנימוס. בבקשה, יוסי חמודי, תעזור לי. אני לא יכול לעזור לך. מה שאת צריכה זה שכן נחמד שיחבר אותך חזק. אולי יחזק גם כמה ברגים חופפים שלך. בבקשה, יוסי. אתה תומך נחמד. אולי רק פעם אחת תנסה לעזור לי? טוב, אבל זה לא יעזור. קודם כל, תלחצי על מחשב. תיכנסי לחיוג לרשת. כן, לרשת, כן. זהו, אני ממש מחוברת. אז מה מקשקשים שאני בכלל לא מחוברת? היי, דנלה, זה אני טל. יופי שגילית לי סוף סוף את הגיל שלך. איזו מקריות. גם אני בדיוק בין 23.5. איזה יופי. All the nights, Emmanuel. Memory that curves my brain. Locked her in the dark, chance.